שלום, אני מונה סעד, בת 42, מכפר מגר. אני עובדת נציגה בחברת אוסם. בכפר מגר גרים בו מוסלמים, דרוזים ונוצרים. אני נולדתי למשפחה 6 בנות ו3 בנים. אנחנו גידלנו בחברה דרוזית, חברה שומרת. לא כל כך מתפתחים לצאת ללמוד באוניברסיטה, בחוץ לכפר. זה בשנות האחרונות התחלנו לצאת, לצאת מהשגרה, כי לא פורצים דרך, כי החלום שלי, אני רוצה ללמוד מורת נהיגה, וזה קצת, בחברה הדרוזית זה משהו מעניין. אבא שלי הוא מורה הנהיגה, והוא תומך והוא רואה בי שאני יכולה לעבוד בעסק הזה, וגם אני, יש לי את היכולת, אני חושבת שאני יכולה לעמוד בעסק הזה. אני דרוזית, ערבייה, ישראלית, שאני מדברת בשפה ערבית. אני לא מסתכלת זה יהודי וזה ערבי בכלל. זה לא ברשימה שלי. אני מסתכלת על בן אדם. אני לא יודעת אם זה יהודי, אם זה ערבי, אם זה מוסלמי, אם זה נוצרי. זה לא ברשימה של החיים שלי. אני מסתכלת על הבן אדם, האישיות שלו, על האופי שלו. זה מה שמעניין אותי.